בוקר טוב, מה קורה? אני אחרי כל הלייזרים, שיפור, אבל עדיין שם. אני הולכת ל... הולכת, אני נוסעת, רגע, קוד לאוטו, שנייה. אישה, אבל לא יכולה לעשות שני דברים ביחד. אני עכשיו נוסעת לדרום תל אביב, כי יש לי צילומי שער, הרבה זמן לא היה לי צילומים כאלה. אייל הולך לתכשט אותי מוגזם, אז בוא נלך לראות איזה לוקים מוגזמים אייל הביא בשבילי היום. כן, מה הבאת לנו היום? כן. קודם כל, מספיקה, תמי לי לך. אוי, זה מהמם. תגיד לצבעוניות. אנחנו אוהבים צבעוניות. צבעוניות, כשאר הולך להיות צבעוני ברמות. צבעוני זה אני. רגע, wait. תראו זה יפה מה שהיה לובש, בושה וחרפה, כל פעם שאני רואה אותו הוא בטרנינג חדש ולא סתם טרנינג, אם לא תגידו סתם איזה משהו מהשוק, טרנינג ב-1,000 שקל, סטייליסטים מרוויחים יותר מדי טוב, אייל. Are you ready for this? וואו, שים את זה עליך? זה מושלם, זה מתאים עם הסניקר שלך. הגעת? וואו, הספק לי את הפער המוקר. תקשיבי, הייתה לי השכמה מאוחרת היום. למה? אני בדרך כלל מגיעה למשרד ב-8, ועכשיו 8:45. זמן להתאפר, וואי, אני יודעת שהשתמשת באון פליק. I didn't. לא? השתמשת בגיים צ'יינג'ר? לא? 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 מפותרת. בוקר טוב! היי. התגעגענו אליך ליאור, מלא זמן לא ראו אותך. נכון. מתי פעם האחרונה ראית אותי? בחודש? שמיני? שביעי? ודעת שהוא צופה הדור. בוא נבדוק, איפה הייתי לפני שבוע בעולם? אדם, עזוב לי. היית בספרד. יפה. אדם, מה עושים היום? איזה לוק אתה עושה היום? עיניים כבדות. עיניים כבדות. עיניים מאופרות. אנחנו אוהבות מאופרות. מה עם הגבות? הם קטסטרוף. לא מעניין אותי, קטסטרוף. הבאתי לצוות עוגיות. כיף לכם? במיוחד שאת לא יכולה לאכול, ועכשיו נשאר לנו יותר. תראו אותי, ליאור פרצה לי כבשר, כבשר עצוב היום. הוא השתמש בזה, פירולינה. זה הסוד של כל המעצבי שיער. יש מעצבי שיער ששמים שמן תינוקות שיפה, ממש. בגלל זה אני תורשת את ליאור, כי אני יודעת שליאור לא יעשה לי את זה. כבר יש לו עוד אחד. איפה הצוות שלי? מנשנשים ארוחת בוקר, והטלנטית נשארה פה לבד. היא והמצלמה. עכשיו? אתה יודע שכל המדינה עכשיו תראה אותך, כן? אני קיבל את זה. מנשנשים, מעשנים, זה מה שקורה לאנשים שלא אוכלים, שלא מעשנים, הם יושבים בסוף לבד. ממש ממש עד רגע. מה אתה חושב? מוגזמת? אני אוהבת. פוסט? ממש נוח. כזה? מבחינתי, אם יחבתי להתלבש ככה כל יום, הייתי לומשת ככה. אני מאמינה לה. Little Miss Muffet, sat on a tuffet, yes. Along came a spider who sat back beside her. אייל החליט שאין מספיק גברות. כן. I love it. כל הזמן מצלמים אתכם, חבר'ה, תיזהרו על מה נאמר פה. מצלמה. What's it was? גם. היא נראית כמו היי ביבר. מה? היי ביבר נראית כמו חממי. יאס, הני, יאס. מי זאת היילי ביבר? Oh my god! נוהגים פה היום לא רק לטלנט, זה האוטפיט הבא. האושוויץ? סליחה, זה כאילו לעשות. אנחנו סיימנו צילומים, ואנחנו עדיין מודדים בגדים. מה, להכניס את הרגל? וואי וואי וואי, אייל נוגע לי במקומות שאפילו עידן לא נגע. אני מודדת דברים בשביל עוד מלא דברים שיש. התנחלנו פה כולנו. אדם לא ממהר, כי הוא צריך רק ב-4 להיות איפשהו. אומייגאד. זאת אני, סטייל ברמות. בוקר טוב! זאת אני, עם מלא כתום על העיניים. Guess what? היום מצלמים תוכנית טלוויזיה בתחום הביוטי. אומייגאד. אנא, רואים אותך. כמה אנרגיות, וואו. היי. היי. אני לא אעשה לך את זה על הבוקר. אני מאוד מתחשבת. אנחנו בעד אותנטיות. כן? אז הנה היא. היי.
אני מתאפרת עכשיו כמו שאתם רואים, ולא הספקתי לסיים את הוולוג אתמול, כי דן הלך למשחק כדורגל, חזר מהמשחק ושואל אותי מה לא, לא חשוב לך לדעת מי ניצח בדרבי. אמרתי לו, ממי, נראה לך ידעתי שזה דרבי, מי מעניין אותו בכלל, הרדמתי פה 4 ילדים בלעדיך, והרסתי לעצמי את התיק להיום, וקמתי היום ב6:30. היי, גברים חושבים שכל החיים שלנו זה סביב הכדורגל שלהם. מה בעצם קורה עכשיו, אשלי? קורה שסוף סוף הגעת. נכון. ומי מאפרת אותך? אילנה מאפרת אותי. המושלמת, נכון. היא עושה לי עכשיו גבות עם הפלטה המושלמת של אנסטסיה. והולך להיות כיף היום, נכון? ממש כיף. Stay tuned. אז אני מוכנה, לפני שאנחנו מתחילים צילומים לתוכנית, אנחנו יוצאים לאירוע של הוט, נראה לי כזה מסיבת עיתונאים גם בהקשר של התוכנית. כמעט מוכנה. That's what I'm wearing, סמלה שלי. תרים לי רגל. שם משספים מה היא צריכה לעשות? סופר מדויק. איזה חדיש! גדל! תכירו את עידו! והדבר היפה הזה? שלום. וואי, אנחנו ממש... זה יפה, זה הצטלם יפה. עובד ביחד. עובד, עובד. אשלי, בואי לאוטו עכשיו, בבקשה. צעקו עליי. טוב, אנחנו עכשיו באירוע של אשלי. הגענו לאירוע, אם עלה מלא מצלמות, מלא, כולם אומרים לך מה לעשות. אני מנסה לצלם בלוג, אני משפט שאני מנסה, פשוט כל שנייה. צועקים עלינו, נצלם פה, נצלם פה. אני רוצה להראות לכם מה קורה פה. יש כאן טילטיל אחד. היפה, הגבוה. מושלם, מושלם, מושלם. נתנאל גם פה, הוא פה תמיד. זוכר שאמרתי לך באוטו שכוס מים נשתה? וואו, לא נשתה מים. הבטיחה לי שנשתה מים במסגרת ההשקה. לא שותי מים. זה לא קל להיות טלנט. איך אתה יפה? לא, מה זה? כדי לא לקחות את האיפור. אנחנו בחזרה, אני החלפתי בגד, למרות אותו צבע, בגד אחר. אני אספר. אנחנו מצלמים תוכנית בשם הביוטריות, סוג של גלו אפ, או America's Next Top Model, או Project Runway, או Master Chef, אבל בתחום של הביוטריות. אני ועידו שופטים. היי, שופטים. מה כתוב לך על הטישרט היום? אני לא מאפרת, אני אדריכלית פנים. זה גאוני, נפלא, זה גאוני. ועידו הביא לי גם טישרט, ואני אשלב את זה במהלך העונה, פשוט היום לא הבאתי את הלוק המתאים לנכון. זה יכול להיות גם קצת מצחיק אם שנינו היינו עם אותו טישרט. זה נכון, מה שנקרא... לא תיאמנו מראש. כן, אין בינינו תחרות, אנחנו שופטים ללא תחרות בינינו. אהבה, הרמוניה, חיבה, דברים, כל מה שצריך. למה לא? סקס. חלום שלי. מה? פה יש טאצ'אפים אחרונים לפני שאנחנו ניכנס לאולפן. עכשיו אני לא כל כך יודעת, בגלל שכאילו התוכנית הזאת תהיה משודרת בהוט לקראת יוני, אני לא חושבת שאני יכולה ממש לצלם לכם את האולפן ולהראות לכם גם שלא תראו את המתמודדות וכאלה. אז אני לא יודעת כמה אני אצליח לצלם השבוע. אני אשתדל לצלם כמה שיותר ולוגים שמאחורי הקלעים. כשתראו את התוכנית ביוני, אתם תרגישו שאתם כבר יודעים באמת מה קרה מאחורי הקלעים. הופה, חזרתי. חזרתי למסך, תראו מי איתי פה היום. הבן אדם באמת, כאילו בשביל זה באת. ברור, רק בשביל זה, להצטלם על הוולוג של אשלי. חד משמעית, תגידו שלום לנטלי. מפיקה מושלמת. שלום לכולם, איזה יפה מה שאני אומרת. ובואו תראו את הלוק שבחרתי לאשלי. אבל אני חייבת אותה באולפן, כן? תראו את הכל, רואים? רואים. כל? רואים? איך הלוק שבחרתי? תגיבו בתגובות. בחרת. באמת עמדנו עכשיו בשעה שלמה, דיברנו בלי לעצור, לא ידענו מאיפה הבאנו את זה, לא משנה איזה נושא נזרק לגמרי. אני מבסוטית שפעם ראשונה בחיים אני רואה שתי בנות על עקבים עומדות שעה, אני יושבת לי פה עם הסניקרס ככה בכיף שלי. תראו, אשלי באה להרים לעצמה בסניפון. מסכנה, כבוד להם, איזה יופי. באמת כל הכבוד, אבל אני מרימה לעצמי על זה שהייתי מספיק חכמה. ואת גם יושבת, את כל השעה הזאת יושבת. רק מה אבסורד שגם אני מרימה לך איזה שקע סביב הרבה. היוש! איך הולך בינתיים, אשלי ואנה? יהיה בכל הסרטונים שלך, איזה כיף. למאות אלפי הצופים ביוטיוב ובבא. תספרי לכולם שזו סיבה אמיתית שהסכמת לעשות את התוכנית. שאשלי הסכימה לעשות את התוכנית, שאני אכנס לכל הסרטונים. אמיתי? אפרופו קליק בייט, הסודות של אנה משתפת הכל, סיפרה לי רק בוולוג. אתם קולטים איזה סודות מספרים לכם כאן, גבירותיי ורבותיי? אנה סיפרה ש... אחרי שאנה מצא חתן, עכשיו היא מחפשת חשבון יוטיוב להתלבש עליו, ואיזה חשבון יותר שווה מאשר החשבון של אשלי וקסמן בקשי. הייתה פה תוכנית שלמה כדי שבאמת תלמד לעשות את זה הכי טוב שאפשר. חמודים, אתם לא מבינים, היא הולכת להשתלט על העולם. הולכת להשתלט על העולם. אז אנחנו סיימנו צילומים להיום, ואני עייפה מאוד.
האיפור מושלם ברמות. אנחנו מחכים, צריך לצלם עוד איזה משהו לדיגיטל. זהו, אכלתי ארוחת צהריים לפני הרבה זמן ולא היה איתי את המצלמת ולוג, ורציתי לצלם לכם מה שאכלתי אבל זה לא קרה. אז אכלתי צהריים ומאז לא אכלתי, ועכשיו אני מתחילה להיות רעבה, אבל כאילו אני בדילמה. עד שאני אגיע הביתה יהיה 10 ואני עוד צריכה לחפוף את כל ה... צריכה משהו כזה מהר לאכול, לא יודעת, על הדרך, אני לא יודעת מה, כי בעיה עם קיטו זה כאילו להכין, צריך להכין. אה, אני יודעת מה אני אוכל. אתם יודעים מה הדבר הכי טוב? לא, איזה חביתה, אני אומרת מהר, אתה אומר לי חביתה. יותר מהר מחביתה, מומי. בטח, מה לחביתה, למי יש זמן? אני לוקחת פרוסה של לחם פשטן, מורחת על זה מלא חמת בוטנים. הולכת לישון, אנחנו ניפגש מחר. בוקר טוב, אני עכשיו באולפנים. 7:30 בבוקר, נתנו לנו טיפה לישון היום, שזה כיף. אני פה עם כל מיני דברים, כולל מלא ספריים שרציתי להביא לליאור במתנה שיש לי בבית, שאני באמת לא משתמשת בהם. יש לי קול של בוקר, הכנתי לעצמי קפה עם מלא שמן קוקוס בפנים, וככה זה מרזיק אותי ואני לא רעבה. זה מחמם אותי וזה עושה לי טוב בלב. עד שאני אסיים איפור ושיער, אני רוצה רק להגיד לכם שבגלל הקיטו, אין לי יותר מדי מה לאכול כשמזמינים קייטרינגים וכאלה, כי אין מספיק שומן. כמו לזמן לעצמי אוכל, היום אני כנראה אזמין לעצמי אוכל, ואתמול כאילו ישבתי ממש בלילה בוולט כדי להכין מראש מה אני רוצה להזמין. אני לא מצאתי שום דבר בקיטו להזמין בוולט, אני ממש בלחץ. כאילו היה משהו אחד, היה כזה שקשוקת תרד, אבל איך זה יגיע בוולט? Don't know. טוב, יאללה, בוא נתחיל. איפור שיער. ביי דווי, הלייזר, וואו. אני בטוחה שאתם רואים את זה. וואו. ליאור עושה לי קוקו. You want to look like a Kardashian? You gotta suffer, bitch! No pain, no gain, baby. Oh my god. אני בלידה, נשבעת לכם. זה יותר גרוע מלידה, לא? שנייה, לא, רוצה לנו? הרגת, הרגת אותי! But it's worth it. Oh my god, Eyal is gonna love it. היא מאוהבת באייל, מה נסגר? כי הוא דומה לעידן בקשי. אייל. דומה לי. היי, how are you? היי, קודשיה. אתם רואים? גם אם הוא לא יכול לדבר, הוא עונה. The strongest hairspray ever. אבל לא דיברנו על זה שכאילו אני לא חופפת היום. הספרי שהבאתי לך בשקית של המיקה, אתה מכיר את הספרי הזה? יש להם שניים. יש להם touchable ו-untouchable. אז ה-touchable הוא כאילו פחות חזק, אבל הוא עושה, נגיד שאתה עושה wave שאתה כן רוצה תנועה, הוא מהמם. רותי, את יכולה להיות בבלוג שלי? איך קוראים לזה? אחד. אינטרקום. אינטרקום. תנסו לדמיין אותה עם אינטרקום על הראש, או אתם תזהו אותה מכל תוכנית בטלוויזיה. כוכב נולד. נולד לרקוד, אה? אני פה צופה. ותמיד רואים אותך, תמיד. בענייני הביוטי, כמו שאתם רואים, אני לא קניינית כזאת גדולה של הדבר הזה, אבל אני צופה בהשתאות. ואני לומדת ממך המון דברים. איך מנהלים סט, מתקתקים, שמים את כולם במקום, כולם מקשיבים רק לך, לא משנה כמה אנשים על הסט, מקשיבים רק לרותי. אז לפחות תלמדי משהו גם ממני. איך עושים קוקו? האמת שאני לומדת הרבה. אני לומדת הרבה, אבל בתחום הזה של לשים דברים וזה... איפה הקוקו שלך? איפה? כיף להכיר אותך, מאוד. אנחנו אוהבים אותך, רותי! גם איזה שם זה, רותי! יש כאן עוד מפיקות, עוד מפיקות, שלום מפיקות, יש לנו סטייליסטית, רעות. רעות, אל תקן עוזרת קוקו. ואם אני כבר מפיקה, אני אשאל כמה זמן. תקשיבו, למי שלא יודע, יש הרבה אנשים שרוצים להיות מפיקים בטלוויזיה, האמת, מה זה אומר להיות מפיק בטלוויזיה? צריך רק לעשות דבר אחד. כמה זמן, חבר'ה, מצלמים על הסט, שקט, איפה אתם יותר מהר? עבר הזמן, קדימה. קדימה, שקט על הסט, זהו. אם אתם יודעים לעשות את זה, אתם אחלה מפיקים. יא, איזה יופי, ליאור, וואו. אכלתי צהריים, אכלתי כזה, היו פרגיות, אכלתי סלט וזה, אבל כאילו עדיין הרגשתי קצת רעבה. אז יש כאן קפיטריה כזו, אגב, עוד משהו שאתם לא יודעים, שיצאתי רגע לחנות, כאילו לסופר פארם, כי הייתי צריכה לקנות אשכרה, סימילה וטמפונים וגרביונים. רצתי, עשיתי את זה, כי אנחנו בהפסקה, כי עכשיו המתמודדים במשימה. חזרתי, ועכשיו הרכבתי לעצמי מין סוג של סלט עם כל הדברים הקיטו פרנדלי שמצאתי, שזה מלפפון, גבינה בולגרית 24%, זיתים ירוקים ושחורים, מלא אבוקדו, שני ביצים קשים עם טונה של טחינה מעל. נראה טעים, האמת. תראו את האיפור המושלם שאילנה עשתה לי, תודה. עכשיו אתם חייבים לראות מי הגיע אלינו לאולפן היום. יש לנו אורח מאוד מיוחד. אני רואה שכולם כבר באולפן. הנה, הנה, מצאתי אותו. איזה ולוג? שלא ישמעו, שלא יראו אותך. אוי, הנה, הם רואים אותך. לא, תתחבא. אוי, ראו בנדנה אדומה. היום... אני רוצה לספר לכולם איפה אנחנו? בפרדס. אנחנו לא עכשיו בפרדס. אנחנו באוטובוס. באנו לפרדס
בטיול של הגן. מה נעשה בפרדס? What did you find? מה מצאת? טוב, ליה, אבל כל הכיתה שלך שם ואנחנו צריכים להיות איתם, ליה, כולם שם. אני לא מאמינה שאני מטיילת בטבע, אחרי שעשיתי פילינג, אני כולי עם כובע וקרם הגנה ומשקפי שמש. תראי לנו, מה מצאת? כלניות! ליה הצטלמה עם השקדיה, ראינו כלניות. מה יש בה לעץ? זה לימונים, אומייגאד, הם ענקים? או לא, זה שקוליות. אבל ליה, כל הגן שלך שם, אנחנו נלך לאיבוד בפרדס, בואי! סוף אני אמצא את עצמי לבד בפרדס, אני לא יודע מה... איפה? יו, איזה יפה זה שקדיה. ליה, אנחנו מכירים את הילדים האלה, לא? נכון? זה לא מהגן שלך. נראה לי הלכנו לאיבוד בפרדס. איזה חמוד עידן שהכין לנו ארוחת בוקר. איזה חמוד, נכון? תגיד תודה לאבא. בוא נספר להם מה יש לנו פה. מה ליה אוהבת לאכול? לחם עשוי מפשטה, סלמון וגבינת שמנת, גבינה, שדר לבן. ליה, there's another one here. They're so cute. תביא לו עוד אחד חסה. הם רבים עכשיו על החסה. שמים לו רק את השפיץ. איך קוראים לשרקן? שמנו לו חסה. הם לא מבינים ששמנו להם פה את החסה. הלו. הם רבים על החתיכת חסה ששמנו שם. בוא נגיד שזו לא החיה הכי חכמה. הנה הראש שלו. ליה, מישהו אמר לך שהוא אוכל חסה? זה חמוד אותו. טוב, סוף סוף יש לי רגע לסכם את הוולוג הזה. היה שבוע מטורף. למי שעוד לא הבין, אני לא יודעת אם זה היה כל כך ברור מה היה כל השבוע הזה. השבוע היה טירוף. אז בגדול גם היו לי צילומים לכתבת שער, שאני לא יודעת מתי יצא, כנראה בשבוע הבא, אולי שבוע אחרי. התחלתי צילומים לתוכנית חדשה שתעלה באביב בהוט. קוראים לתוכנית הביוטריות, וזו תוכנית ריאליטי. לאחר החיפוש על הביוטרית הבא של ישראל, ואני שם שופטת. אני ממש ממש מקווה שלא יצאתי כאילו הרעה, השופטת הרעה, כי ניסיתי להיות מצד אחד סופר מקצועית, מצד שני כאילו גם אנושית וכאלה. אני אגיד לכם מה, יש לי בעיה, לפעמים אני כאילו מתייחסת לדברים במקצועיות מדי, וזה יכול להתפרש כאילו אני ביץ', ואני מבטיחה שאני לא. היה לי ממש קשה בצילומים, כאילו להיות ממש בדיסטנס גם מכל המתמודדים, כי אני לא הייתי מנטורית, הייתי ממש שופטת, ולכן לא, כאילו לא יכלתי ממש לדבר איתם כזה מאחורי הקלעים וכאלה. אז זה היה לי קצת קשה, אז אני מקווה שאני אצא בסדר בתוכנית. אני אומרת לכם את האמת, אני מתה מפחד. אתם יודעים שבסוף הכל עניין גם של העריכה. אז אני קצת כזה מפקידה את הדמות שלי לתוך ידיים של מישהו אחר שהולך לערוך אותי, שזה גם קצת מפחיד. אבל סך הכל ממש ממש נהניתי. היה לי הכי כיף בעולם השבוע, כאילו בשבוע שעבר. השבוע הקרוב אני מתחילה בעצם עם המשך צילומים לתוכנית, עוד כמה פרקים ועד הגמר, ואין לי מושג מה הולך לזכות באמת, אני אומרת לכם, דילמה ענקית. ויש לנו את הבחירות גם כמובן, אז אני חושבת שנראה לי הגיוני שהוולוג הבא יהיה וולוג מיום הבחירות. צאו להצביע, תצביעו למי שאתם חושבים יוביל את המדינה בצורה הטובה ביותר ועל פי העקרונות שלכם והערכים שלכם. אל תנסו לנחש כמו כל שאר הבחירות למי הצבעתי, כי אתם לא תדעו, אתם לא יכולים לדעת, זה נורא מצחיק אותי, ברור שהצבעת לככה וכך. You don't know. אני רק אגיד שהחלום שלי זה שכל הפוליטיקאים האלה ישימו את האגו שלהם הצידה, ושסוף סוף כחול לבן וליכוד ילכו פשוט ביחד, וזהו, תגמרו את הסיפור הזה, כי די, כמה כספי ציבור אפשר לבזבז על השטויות האלה. יאללה, ביי.